שלום לכולם, מה שלומכם? איזה יופי של יום, הכל מלא שמש. לפני איזה שבוע, משהו כזה, אני העליתי לקבוצה בפייסבוק, מחשבה הודית, שאלה, מה לדעתכם הדבר החשוב ביותר או המשמעותי ביותר שהודו הביאה לאנושות, והיו שם הרבה מאוד תשובות. חלקם רציניות, חלקם פחות רציניות, כמו מלאי קופטה, צ'פאטי, אמבה, ואמבה זה מאוד, או כל מיני דברים כאלה, שזה בסדר, הכל כיף. אבל רציתי להביא לכם את הזווית שלי, מה בעצם התרומה, על התרומה הגדולה ביותר שהודו הביאה לאנושות. ובמילה אחת, או בשני מילים, התרומה היא הכתבים הוודים העתיקים. עכשיו, מה זה אומר? מה הם הכתבים הוודים האלו? זה לא כתבים שיושבים שם באיזה ספרייה באוניברסיטת תל אביב או באוניברסיטה אחרת ואפשר לקרוא או ללמוד אותם. אפשר, אבל זאת לא המשמעות האמיתית של הוודה, של הכתבים האלו. פירוש המילה הוודה זה ידע, אבל לא מדובר כאן על ידע אינטלקטואלי שלומדים באוניברסיטה, אלא על ידע טהור שהגיע לרישים, אנשים מוארים שחיו בהודו בתקופה הקדומה, שממצב עמוק של מדיטציה הם זיהו מתוכם את הדרך שבה חוקי הטבע פועלים. את הדרך שבה אימפולסים שונים של אנרגיה, של אינטליגנציה, מארגנים, מסדרים, מכוונים את כל מה שקורה בבריאה הזאת, ולזה נתנו ביטוי בכתבים הוודים. הוודה זה שם ליותר מ-40 היבטים שונים של ידע. יש את ארבעת הוודות העיקריות, ריק, סמה, יאג'ור ואתרווה, שהם מורכבים ממזמורים, שברמה הרגילה של משמעות, לרובם אין הרבה משמעות, הם פשוט מתארים חוקי טבע. מתארים איך הטבע פועל, איך האינטליגנציה היצירתית פועלת בטבע. הם מתארים גם את איזושהי רמה של תודעה טהורה שעומדת בבסיס כל הפעילות הזאת. יש את זה בדוגמה בפירוש הסוקטה הידועה מהמנדלה העשירית של הריג ודה. יש את האופנישדות שמדברות על המציאות המוחלטת של ברמן וטוענות שהמציאות המוחלטת הזאת נמצאת גם בתוך כל אחד מאיתנו כעצמי הגבוה שלנו, כאטמן. יש את הברהמנות שמדברות על ביצועים ודים שונים שמיועדים להחיות חוקי טבע בצורה מסוימת דרך יגיות, שבהם יושבים ברהמינים הודים ומזמרים את הוודות תוך כדי ביצועים שונים כדי להחיות את אותם חוקים, כדי ליצור כל מיני השפעות בחיים, אם זה שיפור הבריאות, אם זה הגברה של שפע, אם זה התפתחות של התודעה, כל מיני דברים כאלו. יש בספרות הוודית את כל הידע של האיורוודה, שזה הרפואה הוודית העתיקה, איך ליצור איזון בפיזיולוגיה כדי שהפיזיולוגיה תהיה מספיק מאוזנת והיא תוכל לשקף את אותה אחדות, את אותה תודעה טהורה בלתי מוגבלת שנמצאת בכל נקודה בבריאה. יש בספרות הוודית את האסטפתיה ודה, שזה ארכיטקטורה ודית, איך לבנות בהתאם לחוקי הטבע. אפשר להגיד בסוגריו שזה מקבילה של הפנג שווי, רק שהיא מבוססת על ארכיטקטורה קדומה של מקדשים ולא על בתי קברות כפי שהפנג שווי משם הם יצאו. יש את כל הנושא של ג'וטיש, אסטרולוגיה ודית, איך להבין את הקרמה שלנו על ידי בדיקת מפת הלידה, איך להבין את הייעוד שלנו בחיים, את הדרמה שלנו בחיים. יש כל כך הרבה היבטים של ידע באותה ספרות ודית העתיקה, וכמובן את כל הנושא של יוגה. יש לנו את היוגה סוטרה של פטנג'לי, יש לנו על יוגה בבגבד גיטה, בפורנות, במעברתה, דרכים שמאפשרות לאדם לחוות את האחדות הזאת שנמצאת בכל נקודה בבריאה. דרכים האלה הן מגוונות, אבל בבסיסם עומדת באמת החשיבות של התנסות ישירה במקום הפנימי הזה, בהוויה הטהורה הזאת, הבלתי מוגבלת הזאת, שהיא בעצם המהות הפנימית שלנו ושל כל נקודה שקיימת בבריאה. אז יש את היוגה סוטרה של פטנג'לי, שהוא מביא את כל ההיבטים השונים של פילוסופיית היוגה. יש כתבים אחרים שמתארים, מדגישים היבט כזה או אחר של יוגה. אבל שוב, אם אנחנו רוצים להבין באופן כללי, להכליל את כל הידע הזה, העצום הזה, שנמצא בספרות הוודית, והוא כל כך מיוחד להודו, והוא כל כך מקורי, והוא כל כך שונה, אם אנחנו רוצים להכליל את זה בכמה משפטים, אז קודם כל משפט אחד מפתח מהריג ודה, שאני חושב מאוד מתאים בהקשר הזה. המשפט הזה אומר, ריצ'ו אקשרי פרמה ויומן יסמין דבר עדי ושוויין איש ודו, יסטן ודה כמריצ'ה קרישייתי, יאית דבדו אימא סמסתי. מה זה אומר? זה אומר, הפסוקים של הוודה,
אותם פסוקים שאנחנו יכולים לפתוח את הריג ודה או את הסמה ודה, לקחת את הספר בספרייה לפתוח, ואנחנו רואים את הפסוקים האלו. הפסוק הזה מריג ודה אומר, הפסוקים האלה מעוצבים באקשרה, מעוצבים במקום שהוא בלתי ניתן להריסה, שהוא נצחי. מה זה המקום הזה של האקשרה? זה בעצם התודעה התאורה הזאת. האי מוגבלות הזאת שקיימת בכל נקודה בבריאה. ההוויה התאורה הזאת, שיש לה בספרות הוודית כל מיני שמות. קוראים לה ברמן, קוראים לה פורושה, יש לה אלף וכל מיני שמות, אבל הרעיון הבסיסי עוד פעם, שיש כל הזמן החיים משתנים, יש את התחום החומרי של החיים שאנחנו חיים בו, כן? שאנחנו יכולים לנגוע בו, שאנחנו יכולים לראות אותו, ויש מעבר לתחום החומרי הזה, יש איזושהי מציאות מוחלטת, הוויית תאורה, טרנסדנטלית אפשר לומר, שנמצאת, מה זה טרנסדנטלית? נמצאת מעבר ליחסים, מעבר לחומרי, שהיא בעצם הבסיס לכל החומרי. אוקיי, אז הפסוק הזה בריג ודה אומר, כל הפסוקים של הוודה הם בעצם מעוצבים במקום הלא חומרי הזה, במקום הטרנסדנטלי הזה, בהוויה התאורה הזאת. הפסוק ממשיך ואומר, שם במקום הזה נמצאים כל הדבות, כל חוקי הטבע, שאחראים לכל הפעילות האינסופית הזאת שקורית, שמתרחשת בבריאה. מה זה חוק טבע? אז בפיזיקה אומרים, אוקיי, יש חוק משיכה, יש, יש את החוק של האלקטרומגנטיקה, הכוח החזק, הכוח החלש. הפיזיקה, המדע, מגלה חוקים מסוימים שפועלים בטבע. נותנים לזה ביטוי מתמטי. הרישים גילו חוקים לא דרך מתמטיקה, אלא דרך חקירה פנימית. על ידי זה שהם הלכו פנימה, לתוכם, לתודעה המוארת שלהם, הם ראו מתוכם, הם זיהו מתוכם איך הטבע פועל, איך חוקי הטבע מתפעלים ומארגנים ומכוונים את הבריאה. הם זיהו את זה מתוך אותו מקום טרנסדנטלי, מתוך אותה אי מוגבלות פנימית, שהפסוק הזה אומר ששם בעצם נמצאים הביטויים של הוודה, שם בעצם נמצאים הדבות, חוקי הטבע. ואתם יודעים, מי שטייל קצת באוטו והסתובב, יש שם המון, אתם רואים תמונה של גנש, אתם רואים תמונה של שיבה, של וישנו, של הנומן, של קרטיקיה, של דבי, של שקטי, של דורגה. יש עשרות מאות, יש אולי אפילו מיליון תיאורים כאלה של חוקי טבע ספציפיים בעצם. כל אחד מהם מתאר איזשהו אלמנט מסוים בטבע. אבל אחד נמצאים כל האיכויות האלה של גנש ושיבה ושקטי ודורגה ווישנו וכן הלאה. הם כולם בעצם, המקור שלהם הוא באותה אי מוגבלות פנימית, באותו מקום טרנסדנטלי, באותה הוויה תאורה שאנחנו יכולים לחוות על ידי כך שפטנג'לי, כמו שפטנג'לי אומר, אנחנו עוברים מעבר לתנודות המנטליות, מעבר לבריטים, מעבר לרעשים, מעבר לגלים האלה ברמה המנטלית, וחווים את המקום הזה של יוגה, יוגה כהתנסות בתוכנו. זה בעצם המשמעות של המילה יוגה. יש לה גם את המשמעות של דרך שמובילה למקום הזה. אבל יש את העניין של החוויה הפנימית הזאת, של אי מוגבלות פנימית כיוגה. שם במקום הזה נמצאים כל חוקי הטבע, שם במקום הזה נמצאת הוודה. עכשיו הפסוק ממשיך ואומר, מי שמודעותו איננה פתוחה לאותה אי מוגבלות פנימית, לאותו מקום שהוא בלתי ניתן להריסה, לאותו מקום נצחי, לאותו מקום של יוגה, של סמאדי, של האטמן, של הפורושה, ואפשר למצוא עוד ועוד מילים לכך, מי שהמודעות שלו אינה פתוחה למקום הזה, מה יכולים כל הביטויים של ידע שנמצאים בוודות להשיג עבורו? והתשובה היא כלום. שום דבר, כי אז זה נשאר ידע אינטלקטואלי, כי אז זה נשאר ידע שאנחנו הולכים לאוניברסיטה, ואנחנו מתחילים להתדיין. מה האופנישדות אומרות ככה, ומה בבאגבד גיטה נאמר שם, וזה אומר ככה, וזה סותר את זה, וזה ככה, וזה פה, וזה שם. זה נשאר ברמה של דיונים אינטלקטואליים. וידע כזה שהוא מבוסס אך ורק על דיונים אינטלקטואליים, לפי הפסוק הזה בריג ודה, הוא לא רציני. הוא לא רציני. כי ידע אמיתי צריך להיות מבוסס בתודעה שלנו. ידע אמיתי חייב להיות כולל גם את התחום החיצוני של החיים, אבל גם את הצד המוחלט הזה, את הצד הטרנסדנטלי הזה, את הצד הזה של אי מוגבלות פנימית, שעומדת בבסיס כל התופעות המשתנות שקיימות בטבע. ואז הפסוק ממשיך ואומר, מי שהמודעות שלו כן פתוחה למקום הזה, הוא מבוסס במה שנקרא סמסתה, יציבות, איזון. הוא בעצם במצב של הערה. וזאת התרומה הגדולה של הודו לעולם, בכך שהיא הראתה שמעבר לכל השינויים, מעבר לכל הצד החיצוני הזה של החיים, שהרבה פעמים הוא מתאפיין בבלגנים, אני לא צריך להרחיב את הדיבור הזה, אנחנו כולם רואים את זה מסביב, פה בארץ, במקומות אחרים, בלגנים ושחיתויות וסיפורים והשתנות ושום דבר לא יציב,
והרבה פעמים אז החיים הם כמו עלי ברוח, השפעה שלילית מגיעה מכיוון כזה, מעיפה אותנו הנה, השפעה אחרת מעיפה אותנו למקומות אחרים. אז הרועים, ההודים העתיקים, הרישים, וזו התרומה של הודו, הראו שמעבר לכל הבלגנים החיצוניים האלה, מעבר לכל ההשתנות הזאת, לכל הדברים שכל הזמן נמצאים בתנועה, יש מקום שהוא נצחי, שהוא בלתי משתנה. והמקום הזה, הוא לא נמצא איפה שהוא רחוק בשמיים, הוא נמצא גם רחוק בשמיים, אבל הוא גם נמצא קרוב מאוד לכל אחד מאיתנו. זהו בעצם העצמי האמיתי שלנו, זה האטמן שלנו. ואז הוא פעם נשאל אותו אומרות, תת ומסי, אתה הוא זה. כשתת אתה, זה אומר האטמן, אני הגבוה שלך, עשי זה הוא זה, זה אומר אותה הוויה תאורה שנמצאת בכל נקודה בבריאה, בכל פרח ובכל פיל ובכל כל דבר שאנחנו מסתכלים בו. ויש זהות, זה הפילוסופיה של הדוויטה, של האחדות של החיים. ועוד פעם, יחד עם זה, התרומה של הודו לעולם היא לא רק זה, אז יש את כל הנושא של רפואה. ועכשיו גם ברפואה, מה המטרה בעצם של האיורבדה? היא לא רק לתת לנו כל מיני, לעשות לנו עיסוי בשמונה ידיים או בארבע ידיים ולנסוך שמן על המצח, היא ליצור איזון בדושות. איזון במרכיבים הבסיסיים של הגוף, כדי שהפיזיולוגיה שלנו תהיה מספיק נקייה, כדי לחוות את אותה אי מוגבלות פנימית בצורה מלאה, כדי לפתח מצבי תודעה יותר גבוהים. כי המטרה של הספרות הוודית והתרומה של הודו לעולם זה להראות שמעבר לחיים היומיומיים יש מצבי תודעה יותר גבוהים. אדם יכול להשתחרר מהבלגן החיצוני של החיים, לכן המושג הזה של שחרור הוא מרכזי בפילוסופיה ההודית, מוקשה, שחרור ממה? שחרור מבערות. איפה הבערות? בזה שאנחנו חיים רק את הצד החיצוני של החיים. בזה שאנחנו לא מודעים לכך שמעבר לשינויים יש את המקום הגבוה הבלתי משתנה הזה. אז כן, יש גם צ'פטי ויש גם אמבה, כמו שאלה, היה שם תגובות, התרומה של הודו לאנושות. יש הרבה דברים שהם תרמו. אם זה אוכל, אם זה אומנות, אם זה ריקוד, אם זה מוזיקה שמותמת לשעות השונות של היום, גנדרווה ודה. אז התרומה של הודו לאנושות היא פשוט בלתי נתפסת. אבל שוב, אם אנחנו רוצים to pinpoint, לאתר בדיוק את המהות שלה או את השורש של התרומה הזאת, זה בעצם החוויה, איך לחוות, דרכים לחוות את החוויה הפנימית הזאת בתוכנו, את האי מוגבלות הפנימית הזאת. וזה קל, זה טבעי, זה חסר מאמץ, לא צריך להתאמץ בשביל זה, זה, לא, זה משהו אוניברסלי מהמקום שאני בא. המקום שאני בא, מדיטציה שמאפשר לנו להתחבר ולחוות את אותה עם מוגבלות פנימית, היא לא קשה, היא לא מתאימה רק לנזירים, היא לא דורשת מאמצים, היא לא דורשת ריכוז, היא לא דורשת לבלות שנים על שנים בכל מיני מאמצים. זה דבר טבעי לחלוטין וזה קיים בספרות הוודית. אז זאת התרומה הגדולה של הודו לעולם. ואז שאנחנו, בנוסף לזה, אנחנו יש לנו את הרפואה האיורוודית, האסטרולוגיה הוודית שהיא מדהימה, ושזה ים של ידע, איך להבין את הקרמה שלנו ודברים כאלה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אבל שוב, אם הולכים לנקודה הבסיסית, זו החוויה הזאת, באי מוגבלות הזאת, שהיא המהות האמיתית הפנימית שלנו. אז זהו, דיברתי מהר, רציתי פשוט לסכם את העניין, מקווה שהצלחתי בכמה מילים, לסכם את התרומה הענקית הזאת של הודו. וכל השאר הדברים שציינתם, הכל טוב והכל יפה, אבל צריך ללכת, אם מדברים על דבר אחד, זה בהחלט הידע הזה של הוודות, של האי מוגבלות, של היסוד האלמותי הזה, הנצחי הזה, הבלתי מוגבל הזה, שנמצא עמוק בתוך כל אחד מאיתנו. אוקיי? שיהיה לכם סוף שבוע נהדר ורק דברים טובים. להתראות, ביי ביי.